בעוד אוגדה 162 מטהרת את החלק הצפוני של צפון הרצועה, במרכז הרצועה שטח האחיזה של הציר הורחב ל-56 קילומטר רבוע תוך ביצור המוצבים לקראת מה שיכול להיות הקמת אוגדה מרחבית קטנה בשם אוגדת נצרים. חטיבות הערים ועודד מטהרות את הסבך ההררי תוך כדי המשך הפצצות ברחבי לבנון ואיראן חוזרת על הכוונות שלה לתקוף את ישראל עם מבצע אבטחת אמת 3. הוא רמי מהערוץ לאומנות, ובסרטון זה נזכור את היום ה-400 למערכה להגנת ישראל. בין שישי לשבת, אוקדם 162, חיסלה עוד עשרות מחבלים מצפון הרצועה, דיווחים מקומיים על אש ארטילרית בבית להיה, משם הכוח מפנה את האוכלוסייה. הג'יהאד טוען לאש מרגמות אל עבר חלק מהמוצבים בציר בארי, ולצד חללי אל-אקצא, טוען לשתי התקפות בג'באליה. חמאס ופלג הטרור, גדודי ההתנגדות הלאומית לאש מרגמות לאצאג'איה, קרב ג'באליה השלישיות בעיצומו. צקח הנחל חיסל במרחב רפיח מספר מחבלים והשמיט תשתיות טרור. כאן הוא עוסק בשיטוח קו הבתים הבא לאורך ציר פילדלפי, לקראת הרחבת הציר והרס של מבנים במזרח וצפון העיר רפיח. צה"ל נערך להקמת אוגדה מרחבית חדשה בין צפון למרכז הרצועה, אוגדת נצרים. שטח הציר שנמתח מיער בארי ועד לים התרחב בצורה ניכרת בשנה האחרונה אם בתחילה הוא היה אמור להיות ברוחב של קילומטר אחד בלבד ואז שני קילומטרים ולאחר מכן התרחב לארבעה אז היום רוחבו הוא שבעה קילומטר ואורכו שמונה קילומטר סך הכל חמישים ושישה קילומטר רבוע כאן כל מבנה וכל מטע שוטחו לחלוטין לפי מכון ISW יש כאן כחמישה מוצבים ששומרים על הביטור בין צפון לדרום על שתי חטיבות במילואים חי"ר ושריון. מפרסומים אחרונים ניתן ללמוד על בניית קו מים חדש למוצבים, התקנת אנטנת סלקום, שיפור המגורים ומקלחות במוצבים, פינות מנוחה, מרחב בטוח להסתובב בו אפילו על חצי ב' בזכות עומק ההגנה צפונה ודרומה מהמוצבים. במרחב האחיזה יש פעילות קידוח קבועה כדי לזהות כל מנהרה, ויש נגיסות קבועות בשטח, צפונה ודרומה, כשהמחבלים עצמם משכללים את שיטות הלחימה שלהם. כעת יש נגיסה בשטח, צפונית, למחננו סירת. על הציר יונח אספלט לקראת החורף, והוא יהיה לכביש לכל דבר, בדומה לציר פילדלפי. יש פעילות הנדסית קבועה, כולל של חברות אזרחיות, לביצור המקום גם ליום שאחרי. כעת צה"ל מתכונן לפנות כ-300 אלף תושבי צפון הרצועה דרומה, אולם דרך מעברי בידוק, כאן מוקמים חדרי חקירות ותאם מעצר לפילים שייתפסו. לצד זאת, בימים האחרונים, מתאם פעולות הממשלה בשטחים, לצד האמירויות, האיחוד האירופי וארגונים זרים, עסק במספר מבצעים הומניטריים כתוצאה מהלחץ האמריקאי. ארצות הברית דורשת הכנסת 350 משאיות ביום, ועד הימים האחרונים עמדה על פחות מ-100 ביום. בין המבצעים העברת 231 עזתים לטיפול באמירויות ורומניה, אחסון גובר של סיוע בנמל אשדוד לקראת העברה, הכנסת 119 משאיות ביום דרך שני מעברי ארז וכרם שלום, הכנסת משאיות גז לטיפול מאפיות ברחבי הרצועה, ישנה הכנסת משאיות אפילו דרך מעבר 96, והשיא הוא פתיחה מחודשת של מעבר כיסופים להכנסה ישירה לחניונס ודיר אל-בלח. הכנסת המשאיות זהו מחיר דיפלומטי שישראל משלמת לארצות הברית בתמורה לתמיכה שקטה בתוכנית האלופים על טיהור צפון הרצועה מהאוכלוסייה בשלבים והתבססות בציר שהופך להיות בעצם אוגדה מרחבית נצרים על שטח של 56 קילומטר רבוע טריטוריאלית האוגמר הקטן ביותר של צה"ל שיהיה חלק חשוב מהשליטה ברצועה ביום שאחרי. ההפגנות על יוקר המחיה ברצועת עזה התפשטו לדרום העיר עזה עצמה, חלקן כבר מסוכרות בתקשורת העולמית עם האשמות של התושבים על גנבת הסיוע על ידי כנופיות ומכירתו ביוקר. ישראל בלאו הכי צריכה לשמוט את חלוקת המזון מידי חמאס כדי שאחיזתו על האוכלוסייה תיחלש ומעבר כיסופים הוא חלק מהתהליך הזה. באקסיוס דווח כי לאור אי הנכונות של חמאס להתפשר במשא ומתן עסקת חטופים, קטאר בלחץ ארצות הברית הורתה לזה להתפנות מהמדינה מקום מעבר אחד וראשי חמאס יכול להיות עיראק ביהודה ושומרון הייתה התנגשות אלימה אחת נגד חללי אל-אקצא במחנה בלטה בשכם חיזבאללה טוען לירי נוטט ורקטות נגד הכוח שהתקדם צפון מערבית לכפר קילה ורקטות אל נקודה בה הכוח שעה בסמוך לקילה כ-200 מטרים מבסיס יוניפיל לוחמי עודד פשטו על מתחם אימונים של חיזבאללה בו תפסו אמל"ח וציוד רפואי חדיש, מפות, תוכניות לחימה, מסמכים וספרי לימוד על צה"ל ולוחמה. בין היתר, הם תפסו משגרים מוכנים לשיגור לשטח הארץ. חטיבת הערים, לצד יחידת האלפיניסטים וגדודי מילואים, יצאו בשבוע האחרון למבצע פשיטות באזור חוות שבעה כדי למנוע כל יכולת איסוף מודיעין על שיגור רקטות לרמת הגולן. אלו איתרו והשמידו משגרים ותפסו אמל"ח. תיאור הכפרים נמשך בין היתר במרון ארס. לפי יוניפיל באזור קורה דחפורים של צה"ל פורצים מחסומים וגדרות שהוא בנה, כנראה כדי לכפוש את עיירת החוף. סך הכל, 50 מטרות הותקפו מהאוויר ביממה האחרונה בלבנון ורצועת עזה. חיל האוויר תקף בהכוונת אמן, לפחות שלוש מטרות בעיר צור, שייבו מפקדות של חיזבאללה בלב המתחם האזרחי. ביממה האחרונה הוא חיסל עשרות מחבלים ברחבי לבנון. הלילה תקיפות אוויריות נרחבות. נגד מפקדות ואתרי ייצור של ארגון הטרור ראשי ברובע הדחיה בביירות. בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול 11 פעמים. שניים מהמטחים היו לקריית שמונה, מטחים לכרמיאל, לחיפה, לבסיס רמת דוד ועוד. חיל האוויר יירט לפחות כתב"ם אחד ששוגר מלבנון. המיליציות השיעיות מעיראק טענו לשתי התקפות כתב"מים לצפון הארץ. שר החוץ העיראקי מכחיש כי איראן מעבירה אמל"ח למדינה להתקפת ישראל. לבגדד אין את היכולת למנוע מהמיליציות השיעות את שיתוף הפעולה עם איראן. לפי דיווח סורי, מספר מאות לוחמים מכוח פטימיון, שיעים מאפגניסטן ואזינביון, שיעים מפקיסטן, עברו דרך מעבר אבו כמאל מעיראק לסוריה. חיל האוויר תקף הלילה מטרו של צבא אסד באזור אידליב. החות'ים נטלו אחריות על שיגור הטיל הבליסטי לדרום הארץ במטרה לפגוע בבסיס נבטים, הם טוענים ליהירות ריפר אמריקאי, ומנגד, כי חילות האוויר של ארה״ב ובריטניה תקפו מטרות בצפון תימן. ב-8 בנובמבר, סוכנות הידיעות האיראנית מהר טוענת כי התקיפה לא תהיה משטח עיראק, ובמבצע אבטחת אמת 2, הם השתמשו בחלק מצומצם מכוחם, והציגו 35 יעדים אזרחיים וצבאיים, להתקפה הבאה, בהם בסיס נבטים. בעוד מפקד משמרות המהפכה סלאמי חזר בשמונה בנובמבר על האסטרטגיה של איראן להטיל מצור ימי על ישראל עד לקריסתה הכלכלית. בכל אופן, הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-400 למערכה להגנת ישראל. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.